יפה! איפה אתם? הכל בסדר? איך קמתם היום, יפה! אם קמת על רגל שמאל והכל מעצבן, רבתי עם ההורים והחבר מסנן, או שאתה במסע במצב מדרדר, תשאיר את הפזמון ותראה איך זה עובד. תחנה מרכזית, איפה שלא כשר, אלוהים ישמור! הראש בלימודים לא יוצא כבר חודשיים, בסוף בפסיכומטרי קיבלת 200, אשתך בהיריון ואתה רצית בן, בסוף קיבלת בת שדומה לשכן, בתאילנד זרמת עם מישהי לחדר, ורק כשהתעוררת גילית שזה גבר, בצבא נותנים רק פעם בחודש לחזור, וכשאתה חוזר החברה במה תדעו שאצלי זה ממשיך כבר שבוע, אבל אני מצאתי תרופה לדיכאון, הגברתי את המוזיקה, צעקתי בפזמון.